הייתי אתמול עד הבית שלך. כלומר, ליד האוטובוס. אולי תשתוק וצחק כבר? אם זה מן, את אשכרה גרה באוטובוס? למה, אתה מקנה? יש! נו, באמת. 1-0. לא, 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 לא להתקרב! כולם לחזור לכיתות! יואו, זה המכונית של נלי. וואלה. מי זה נלי? המזכירה. מסכנה, איך היא אהבת החיפושית שלה? האוטו הכי מלוכלך במזרח התיכון. היה. מה? אל תתקרבי! זאת סכנת נפשות! אני לא מאמין שזה קורה לי, גרסון. פעמים אמרתי לך לטפל בנזילת דלק הזאת. מסכנה, איך זה קרה לך, אומייגאד? נראה לי החיפושית שנלי פוצצה את עצמה מרוב ייאוש. לגמרי. מה אתם צוחקים, רשעים? תראו איך היא בוכה. איך זה קרה, פנימי? אולי יש לה ביטוח. בטח. תתרחק כולם! שמעתם אותו, נכון? כולם עכשיו פנימה. קדימה, עכשיו, פנימה. מישהו רוצה שאני אזמן את ההורים שלו?